אז מה קורה חברים? כאן דף צרפתי והיום אנחנו בסרטון מרגש. הם קנו לי את הפריים, אז הנה הפריים הרוחמניות. כמו שאתם יודעים, יש את ההפקה של הרוחמניות, אבל אומרים שזה יותר טעים מהבקבוק הפריים. אז כן, בואו נטעם את הפריים. תכתבו לי בתגובות איך הפריים, אם אתם שותים את הפריים, איך זה טעים לכם. באמצע הם סבבה, הם טעים. אז יאללה, בואו נשים טיפה פריים. כל זה, בואו נשתה. אני אגיד לכם, טיפה חמוס, אבל זה מרענן בטירוף. כאילו זה ממש חמוס, אבל זה טעים ממש. אז אני אומר שזה דווקא טעים בגובה הכי גדול בעולם. 1,000,000 מתוך 1,000,000. זה ממש טעים לדעתי. אז הפריים מדובר במשקה טעים, משקה של 20 ריסה מטר, 20 ריסה מטר, זה נותן לכם המשקה הזה. 20 ריסה מטר. קילומטר, אז ממש וואו. המשקאות, יש לי גם של האייס, זה האייס של האח שלי. אבל כן, אנקינג, הוא יעשה לכם סרטון גם של הפריים, של האייס. אני אעשה לכם של הרוחמניות. אז בעצם זה ממש טעים. תכתבו לי בתגובות גם, אם הם היו משנים את הסמל הזה, תצלמו לי תמונה איזה סמל הם היו משנים. אז כן, כמו שאתם יודעים, פריים משקה נדיר בטירוף. אני לא ממליץ עליו על הכסף. 40, מה זה? יקר. אבל אני דווקא 47, לי זה כבר יקר. אז כן, כמו שאתם יודעים, הפריים זה משקה נדיר בטירוף. בחיפה מתחילים לשים שם טון הכמויות, אבל אולי יש סרטון שאני אקנה את הקראנץ' קורנפלקס. אז כן, קראנץ' קורנפלקס, ובסרטון הזה אני אביא את אנקינג כמובן, הוא כבר יגיע למלא צפיות. אז כן, זה חברים, תכתבו לי בתגובות מה הכי הייתם אוהבים בפריים, וביי, תעשו לייק ונרשמו לערוץ, ביי.